מתעניין זה מישהו שהתקשר, והביע עניין. שאל שאלות, ענית לו מה את רוצה, מה הוא צריך. לקוח, ברגע שאותו מתעניין, החליט לרכוש את השירות, חתם על חוזה, והוא התחיל לקבל שירות ומשלם. זה לא משנה מה גודל העסקה. הוא קיבל שירות, שילם, הוא לקוח. אם לא שומרים את הפרטים של הלקוח בצורה מסודרת ומלאה, ברגע שהוא סיים את השירות, הוא יכול להיעלם, ואנחנו לא נוכל להמשיך ולמכור לו. את רוצה להמשיך אולי להציע לו עוד דברים. גם אם לא עכשיו, יכול להיות עוד חצי שנה. כמו שאת גדלה, גם אותו לקוח יכול להיות שהוא ירצה לגדול ויצטרך עוד שירותים. בגלל זה, כל שם של לקוח שמגיע אלייך, כל אפל שמתעניין, זה ממש מכרה זהב. כי שוב, גם מתעניין שלא סגר איתך היום, יכול להיות לקוח עתיד. על אחת כמה וכמה, אם את עסק קטן היום, מאוד חשוב שתקפידי לשמור את כל הנתונים של כל המתעניינים וכל הלקוחות. ואם כבר גדלת, יש לך באמת הרבה מתעניינים והרבה לקוחות. בשביל זה אני כאן, כדי לוודא שלא מתפספס. כל אחד נכנס למאגר שלך, ושתמיד תוכלי לחזור אליו אחר כך.